יעד נגיש הינה החברה המובילה בישראל בתחום פיתוח וייצור פתרונות נגישות למרחב הציבורי. מוצרי יעד נגיש מאפשרים שילוב ייחודי בין תפיסה עיצובית חזקה לאיכות בלתי מתפשרת. פיתוח המוצרים נעשה מתוך מודעות לאתגרים שמציבות תקנות הנגישות, המחייבות אדריכלים בתכנון פרויקטים ציבוריים. למעשה, הפתרונות מביאים בשורה חדשה בתחום הנגישות בארץ, שכן הם היחידים שמותאמים להנגשת פנים וחוץ מבנה, תוך שהם מאפשרים יצירת שפה עיצובית אחידה והרמונית, כזו שמשתלבת עם תפיסת החזון הארכיטקטוני של האדריכל. תחנת האומה, במסגרת הקו המהיר של הרכבת מתל אביב לירושלים, הוא מהגדולים מהפרויקטים שנבנים כרגע במדינת ישראל. הוא גולת הכותרת של הקו, שישנה כנראה את כל תבנית החיים של עיר הבירה ואת הקשר לתל אביב. בחרנו בפתרון של חברת יעד נגיש, כי מצאנו בו פתרון פונקציונלי וראוי, עושה את העבודה ולא מתערב בעיצוב האדריכלי שאותו בחרנו לתת לפרויקט. הפתרונות המישושיים של יעד נגיש נבחרו להנגשת פרויקטים ארכיטקטוניים מרכזיים כגון גשר קלטרבה בירושלים, בית חולים אסותא ברמת החייל, בית חולים רמב"ם בחיפה, מוזיאון יד ושם, תחנת הרכבת במודיעין, תיאטרון על הגת בנמל יפו, בית המשפט העליון בירושלים, האוניברסיטה העברית גבעת רם, קניון פסגת זאב, קריית הממשלה בירושלים, בניין הייטק רד בינת, פרויקט שכונת כרם אברהם בירושלים ועוד רבים אחרים. אנחנו גאים לקחת חלק בהפצת המודעות לחשיבותה של סביבה נגישה ולאיכות החיים שהיא מאפשרת, לא רק לבעלי המוגבלויות, אלא לכלל האוכלוסייה באשר היא, בדיוק כפי שנהוג בפרויקטים מובילים במדינות רווחה מתקדמות בעולם, כגון יפן, הולנד, אנגליה, צרפת, ספרד, ארצות הברית, אוסטרליה והונג קונג. יעד נגיש בחרה להתמחות בפיתוח פתרונות נגישות מישושיים ללקויי ראייה. בהיעדר יכולת ראייה תקינה, לקויי ראייה נעזרים בין היתר בחוש המישוש לצורך התנהלותם היומיומית. המסמרות המישושיות, עשויות פליזונרוסטה, יוצרות משטח שנועד לסימון פתחים, גרמי מדרגות, דלפקי שירות, או להתריע בפני שינויים במסלול או מכשולים בדרך. פסים מובילים מתווים מסלול הליכה בטוח, תוך שמירה על ניגוד חזותי ומישושי. פסים נוגדי החלקה לסימון מדרגות מאפשרים הנגשה רציפה של מדרגה באורך של 6 מטר. עמודי מחסום לרכב בכל צורה וגודל ובהתאם לדרישות האדריכל. המוצרים מותאמים להתקנה על כל משטח קיים ללא צורך בהחלפת ריצוף, ובכך מאפשרים המשך פעילות שוטפת של המוסד העסקי. זה המקום לציין כי המוסד לביטוח לאומי מכיר באיכות המוצרים ומסייע למימון פרויקטים ציבוריים שבחרו להנגיש באמצעותם. אנחנו ביעד נגיש נמשיך להיות מחויבים לפיתוח מוצרים איכותיים שיותאמו לצורכי הנגישות המתהווים ומזמינים יזמים, אדריכלים ויועצי נגישות לקחת חלק בעשייה המשותפת.